דלקת מפרקים שגרונתית משפיעה לא רק על הגוף, אלא גם על הנפש. הסטטיסטיקה מלמדת כי המתמודדים עם המחלה סובלים מבעיות רגשיות ונפשיות, חרדה ודיכאון. אלו מקשים על התפקוד היומיומי ומשפיעים באופן ניכר על מסגרות החיים, הזוגיות, המשפחה והתעסוקה. על ההיבטים הנפשיים של המחלה והטיפול בהם בסרטון הבא. דלקת מפרקים שגרונית היא מחלה כרונית, ובדומה לכל המחלות הכרוניות אין ריפוי במחלה הזאת. המחלה מתאפיינת על מהלך של התלקחות ושל הפוגה. קיימים גורמים רבים ומרובים אשר משפיעים על הירידה במצב הרגשי והנפשי של החולה. מבין אלו ניתן למנות 4 גורמים עיקריים. 1. בעקבות המחלה, בעקבות מהלך של המחלה, הטיפולים של המחלה, החולה חי במצב של מתח נפשי מתמיד. המתח הזה הוא בעקבות הבלתי צפוי, מה יקרה מחר, מה יקרה בהמשך, מה צפוי לאורך שנים במחלה. הגורם השני הוא הגורם הסביבתי. חולה עם דלקת מפרקים שגרונית, בחלקם מדובר באנשים צעירים, מאבדים את הזוגיות של המשפחה, מאבדים את החברים, מאבדים את הפעילות החברתית שהיו רגילים אליה, וגם מאבדים תעסוקה. כל זה גורם לדחק קשה ונוקשה על אדם שבאמצע שנות החיים שלו מפסיק לכל הפעילות האלו. זה כלעצמו בעל משמעות רבה. 3. בעקבות שני גורמים אלו וגם בגלל סיבות נוספות, חולה עם דלקת מפרקים יכול להיכנס למצב של חרדה ודיכאון. בגלל המחלה יש ללא ספק ירידה בתפקוד וירידה באיכות החיים של המטופלים. ירידה באיכות חיים גורמת לאדם להיות תלותי, גורמת לאדם להיות זקוק לאחרים, וזה כלעצמו גם כן גורם לירידה במצב הרגשי. אבחון מוקדם של מצב הנפשי הוא בעל ערך עליון. יש על החולה ועל הרופא המטפל לדבר על נושא הרגשי והנפשי בכל מפגש שאחד עם השני. גם רופא משפחה ללא ספק יכול לתרום ולאתר ולאבחן בשלב מוקדם. לאחר אבחון יש לתכנן טיפול. הטיפול הוא כולל גם התערבות של עובדת סוציאלית, גם עזרה באבחון וטיפול על ידי פסיכולוג, אבל גם בחלק מהמקרים על ידי פסיכיאטר. אבל גם פסיכיאטר צריך לעבוד ביחד במקביל לרופא המטפל. כי החולים מטופלים במגוון רב של תרופות, ויש להתאים את הטיפול התרופתי הפסיכיאטרי בהתאם לתרופות שהוא מקבל. יש לזכור שיש במחלה גם קבוצות תמיכה שונות. קבוצה זו כוללת עמותות, כוללת אתרי אינטרנט, כוללת פעילות חברתית מגוונת. לאחר אבחון, לאחר טיפול, לאחר מתן מענה, ללא ספק תהיה הטבה משמעותית באיכות של החיים של החולים.